היי וזה, מה קורה? רגע. היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי. אני לי, למי שלא מכירה אותי. יש לי מיקרופון חדש, אז אני... וגם תאורה חדשה. אני ממש מקווה שזה נראה יותר טוב, נשמע יותר טוב. אין לדעת. אני יודע רק בעתיד. לי של העתיד יודעת, לי של העובד עוד לא יודעת. אחלה פתיח. בכל אופן, היום אני רוצה לדבר קצת על ג'ייד, שזאת חברה ישראלית, למי שלא מכירה. אם אתן לא גרות בארץ או לא הולכות לסופר פארם אף פעם, אז אולי אתן לא מכירות, אבל נראה לי שכולנו מכירות את ג'ייד. ממה שאני זוכרת את ג'ייד, אז בעבר זו הייתה חברה קצת זקנה. אמא שלי תמיד נורא אהבה, תמיד נורא המליצה, היא כאילו תמיד חיפשה הודמים של ג'ייד, הזה של ג'ייד, היא כאילו ממש הייתה בקטע של זה, אז אולי בגלל זה זה יצטייר לי בראש כזקן, כי אמא שלי אוטומטית היא יותר מבוגרת ממני, ככה עובד ביולוגיה, עולם, חיים. אני לא יודעת, אבל זה תמיד הרגיש לי קצת מבוגר, גם בעיצוב, גם בבחירה של הכל, וגם כאילו תכלס זו חברה ותיקה מאוד, שזה משהו שאני זוקפת לזכותה. זו חברה ישראלית, למי שלא יודעת, היא מיוצרת בישראל, כחול לבן, מיוצרת בנתניה ממה שהבנתי, סחטן, ויש לה איזה 300 ומשהו עובדים, או 700 עובדים, אני לא יודעת, אני כאילו בדקתי את זה ושכחתי בשנייה שהעיניים שלי יצאו מהמסך, ואני כבר זמן מה רוצה קצת יותר כזה להיכנס לחברות ישראליות שהן נטולות אכזריות. ג'ייד היא נטולת אכזריות. הם לא מנסים את המוצרים שלהם על בעלי חיים. לך מפה. קיץ. מבחינת עליי ניפור, כל פעם ניסיתי דברים ולא התלהבתי, והעיצוב לא משך אותי וזה. ואז ראיתי שלקראת פורים, אני חושבת שזה היה ממש כאילו בחודש האחרון, פתאום צצה איזושהי פלטה סופר צבעונית, אני תכף אראה לכם אותה, ספוילר, קניתי, פלטה סופר צבעונית עם כזה צבעי יסוד ומלא מט, ואמרתי, וואו, כאילו, אשכרה פלטה צבעונית, כאילו, אם הייתם אומרים לי, מבחינת בחירת הצבעים וזה, אם הייתם אומרים לי שזה של Juvia's Place או משהו כזה, אז הייתי אומרת, כן, אוקיי, נכון, הגיוני, כן, וזה של ג'ייד, החברה שבראש שלי הייתה מין זקנה ומיושנת כזאתי. אז אמרתי, אוקיי, מעניין, וככה התבשלתי בתוך זה, כי אני מנסה לא לקנות באימפולסיביות דברים, וגם הסתכלתי על סקירות, והן היו כזה פושרות, למען האמת, ואז ראיתי שהיא במבצע ב-39 שקלים, אמרתי, טוב, די, אני קונה אותה, אז קניתי אותה, ועל הדרך ראיתי סטנד מלא בדברים מהממים, הכל היה נראה סופר יוקרתי, מבחינת האריזות, מבחינת הבחירת גוונים, כאילו אם פעם ג'ייד זה היה מין כזה, כמו כזה נוטה לכיוון הזקן הזה של שנל ודיור, שבעיניי כאילו זה עיצובים הכי זקנים בעולם, כל הפלטות שלהם וזה, אז אם פעם זה היה כזה, אז עכשיו זה כאילו, וואי, סורי, הכל מגרד. אז עכשיו זה כאילו הכל טום פורד כזה, תכף תראו על מה אני מדברת, אבל פשוט מבחינת האריזות והכל הם העלו רמה בטירוף, ומבחינת הגוונים שהם בחרו להוציא וסוג המוצרים, יש להם היילייט נוזלי, יש להם מין גלוס נצנצים שזה עכשיו סופר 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 אופנתי, הם כאילו ממש עושים סקר שוק ומוציאים, עובדים על פיתוח ומוציאים מוצרים שהם גם טרנדים והם גם נראים מיליון דולר, אבל הם לא עולים מיליון דולר. אז אני פשוט אראה לכם מה קניתי. אז זאת הפלטה הראשונה שקניתי, שבעצם התחילה את כל הטירוף והאובססיה החדשה שלי לג'ייד. זה נקרא Color Palette, סליחה, Flash Color Palette. פלטה צבעי פור, 8 גוונים, פיגמנט בריכוז גבוה, בלה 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 בלה. האריזה מהממת. כאילו, ג'ייד, היי. אני חושבת שזה מהדורה מוגבלת, אני בחיים לא אהיה מאלה של כזה, עזבו את מה שאתן עושות, רוצו לקנות את הדבר הזה והזה, לא, אבל כן, זה מהדורה מוגבלת, ואם זה מעניין אתכן, אז זה לא יישאר לנצח. אז אני מיד אדבר על זה ועל היתרונות ועל החסרונות של זה, ואתן תחליטו אם זה מעניין אתכן. אוקיי, זו פלטה ב-40 שקלים, זה הכסף שאני שילמתי עליה, עזבו מבצע או לא מבצע, מחיר פצצה, כאילו מעולה, 40 שקלים לדבר הזה, זה מדהים בעיניי, ומבחינת האריזה אז יש מראה, ממש ממש לא רעה. בדרך כלל, בפלטות דרגסטור, יש מלא מלא מבריקים, ואז זה שני מט כזה שעשו לנו טובה. פה, לא. אני בסרטון אחר אדבר על מילוקה, וזה בדיוק מה שהם עושים, הם כזה בקושי זרקו מטים בפלטות שלהם. יש פה 6 מטים ושני גוונים מבריקים. והגוונים המבריקים האלה הם כמו מין
נצנצים דחוסים כזה, זה לא איזה גוון סופר מטלי ומטורף, אבל בהתחשב בסוג הפלטה הזאת, אני חושבת שזה חכם. אני חושב, וכאילו ג'ייד לא יודעים מי אני, הם לא הספונסורים של הדבר הזה, הם לא כזה שילמו לי כדי להגיד את זה, זה באמת פשוט הדעה שלי, כמו כל דבר כאן בערוץ. אני חושבת שזה ממש חכם, לשים כסף וזהב, גוון מטלי קר וגוון מטלי חם, קלאסיים גם, שאפשר לשים אותם כשכבה מאוד שקופה. שלא תבינו אותי לא נכון, אפשר לבנות אותם ולהגיע כאילו ממש לאטימות מלאה עם הכסף ועם הזהב, אבל הם כן יכולים לשחק כאיזשהו גוון הברקה עדין מעל הצבעים ששמים. ושאר הצבעים יש ורוד, כחול, אדום, ירוק, זה מין, יש בפלטה הזאת מלא השראה בעיניי ואפשר לעשות איתה מלא מלא דברים, בהתחשב בזה שיש גם לבן וגם שחור, שהם יכולים להיות בסיסים לאיזשהו משהו, או מאוד בהיר, או מאוד כה, או מאוד בוהק, או מאוד, כאילו, זה פשוט אינסופי הדבר הזה. אני אעשה קצת סוואצ'ים. אני מקווה שאפשר לראות, אבל זה לבן, זה לבן ממש ממש טוב. והשחור, תקשיבו, זה פשוט שחור טוב, כאילו, מה זה? ג'ייד, מה? איפה? מה? מישהו יכול להסביר לי? מה קורה פה? אוקיי, עכשיו זה סוואץ' יחסית כבד, אז הוא נראה קצת אטום, אבל תאמינו לי שאפשר גם פשוט לקחת אותו ולעשות מין מעבר מאוד לא אטום של הגוון הזה, והוא חמאתי ומנצנץ, ואני באמת חושבת שהפלטה הזאת היא מציעה. מדהים, ממליצה, אוהבת. אני אעשה את הלוקים אם תרצו, ואני אעבור לפלטה הבאה. טוב, האריזה של הפלטה השנייה כזה נמצאת שם, ונראה לי שהבנתן את הקטע, שכזה האריזה נראית כמו הפלטה עצמה. בכל אופן, זאת הפלטה השנייה, היא קוראים לה אקסטטיק, האישדו פלט, והיא מהממת, זה מין כזה, זה לא רוז גולד, זה מין כרום, כתום אדום כזה חם, ממש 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 יפה, כתוב פה ג'ייד, כאילו, ממש וואו האריזות בעיניי, וגם זה אריזות טובות וחזקות, אני יכולה לקחת את זה איתי בתיק, ואני לא מפחדת שזה יישבר או יימאך או משהו כזה, כאילו מהבחינה הזאת זה גם חשוב, וכמובן המראה שזה גם מעולה, כאילו אם אתן נוסעות הרבה או רוצות להתאפר בדרך, אלה הצבעים, זה מה שיש על העיניים שלי עכשיו. אני צילמתי את הלוק הזה, ואני אעלה סרטון נוסף של שני לוקים עם הפלטה הזאת, כי צילמתי עוד לוק איתה, אז תחכו לזה. בכל אופן, זה מה שיש בפלטה הזאת, היא מהממת בעיניי. ראיתי את זה ואמרתי, וואו, הלוואי שזה כאילו באמת גם יתפקד טוב, כי עשיתי סוואצ'ים בסופר פארם, והייתי בעלם, עשיתי סוואץ' של הגוון הזה, כאילו, זה מט כל כך כל כך יפה, ותקשיבו, הגוונים האלה מטשטשים מעולה. אתם תראו בהדגמות של השני לוקים, הטשטוש שלהם מטורף. הזהב הזה, מה שעלה עכשיו, אני כאילו הנחתי מברשת יבשה על האפף שלי, וזה פשוט היה בום, צבע, כאילו, מה? מה? הגוון הזה לא מספיק בהיר כדי כאילו להיות גוון הערה בשבילי. זה אחלה, אם את כהה יותר, יש לך פה גוון הערה מעולה. אם אתן בגוון שלי או מאוד מאוד בהירות, אז או שזה יהיה אחלה גוון מעבר, או שכמוני זה מין יהיה כזה, בקושי רואים את זה, אבל זה עדיין יותר מדי כהה בשביל לקבע או לעשות הערה. אז כזה, שתהיו בעניינים. אבל הוא חמאתי בטירוף, הוא כאילו, כן, לא יראו את זה. אבל זה, הוא איכותי באותה מידה, שחור, מצוין, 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 כאילו השתמשתי בו היום, גם מתשטש נורא יפה וגם לא צריך יותר מדי כדי לבנות אותו. הגוון הזה מהמם, הוא פשוט מין אפרסק מושלם, וכאילו אתן יכולות פשוט לקחת אותו ואת אחד מהגוונים האלה ולעשות מין לוק יומיומי של שתי צלליות ומושלם. והשימרים מצוינים, וגם בבחירה שלהם זה לחלוטין גוון הערה, הוא לא לבן, אבל הוא כאילו שמפניה בהיר בהיר בהיר. זה דו-כרום בכלל, אני אנסה לעשות לכם סוואץ'. כאילו אני לא יודעת אם אפשר בכלל לראות. יש לו מין גוון ורדרד כזה,
כאילו הבסיס שלו, זה מה שרואים פה בפן, זה מין זהב אפרסק כזה, ואז פתאום הוא נותן כזה ורוד, יש לי אותו היום בזווית הפנימית, ומעליו שמתי את הגוון הכי בהיר. בכל אופן, זה דו-כרום מהמם, וזה כמובן פשוט מין רוז גולד, יפהפה, כאילו אין, וואו, פשוט וואו, זה פשוט פלטה שהיא וואו. היא עולה 99 שקלים, זה המהדורה, זה הקולקציה החדשה. אני לא יודעת אם זה הולך להיות קבוע בליין, אבל בכל אופן לא הייתי כאילו ממהרת, רצה לקנות את זה, אל תיכנו להייפ שאולי אני מייצרת עכשיו, כי אם זה לא מדבר אליכן, או אם אתן צריכות לחשוב על זה, אז לדעתי זה לא ייעלם כזה מהר, ואתן יכולות לחכות לסרטון הבא שאני מדגימה את השימוש, אבל כאילו אם אתן מחפשות המלצה לפלטה מהממת מהדרגסטור, אני קניתי אותה במבצע ב-75 שקלים, אני לא חושבת שאי פעם צריך לקנות ג'ייד או כל דבר אחר שיש בסופר פארם, חוץ מאסנס, במחיר מלא, קיצר היא עלתה לי 75 שקלים, בעיניי זה ממש שווה את זה, בעיניי זה איכות מטורפת. כמו שאתן רואות את הלוק שעליי עכשיו עשיתי, הלוק השני הוא מאוד שונה. אז אמנם, כן, כל הלוקים שאני הולכת ליצור פה הם מאוד חמים, על טהרת הזהב, רוז גולד, אדום כזה, אבל אפשר לעשות משהו מאוד מאושן. השחור הזה יכול להיות פשוט הכי אינטנסיבי בעולם. אפשר לעשות משהו מאוד בהיר וכזה קורן, וקיצי עם האפרסק הזה, כי זה כאילו, זה לא כתום, זה אפרסק, אז יש לו איזשהו טוויסט מיוחד. אפשר גם תמיד לערבב גוונים, אפשר לערבב את שני אלה ולעשות איזשהו גוון ביניים. אם זה הקטע שלכן ואתן אוהבות כאילו איזושהי פלטה שהכל עובד שם עם הכל, ולא צריך לחשוב יותר מדי, כל הגוונים השימרים עובדים עם כל המטים וכן הלאה, אז אני ממש ממליצה. אז המוצר האחרון שאני רוצה לדבר עליו הוא המוצר הזה. זה נקרא Velveteen Blush and Shimmer Duet. המחיר המלא של זה זה 89.90, אבל כאמור אני השגתי את זה ב-64 שקלים. מבצעים, מבצעים, עניינים, עניינים. ביי. אז זה נראה ככה. פה הסגירה היא מגנטית. סגור. שזה הרבה יותר ממכר לשחק עם זה, אז אם זה שיקול, שתדעו, blush and shimmer duet, זה נראה ככה, זה לא סומק, זה ברונזר, זה לא יכול להיות סומק על אף אחת, אין בן אדם בעולם שזה יהיה גוון סומק עליו, זה גוון שהוא ברונזר, זה חום, כאילו אין חוקים, אפשר להשתמש בזה כסומק, אבל זה גוון של ברונזר, תעשו עם זה מה שאתם רוצות. בכל אופן, זה די מזכיר לי טום פורד. מיותר לציין שאין לי שום דבר של טום פורד, כאילו מי אני, מה אנחנו עושות פה, לא, זה לא הסיטואציה למי שתהתה. זה דומה לטום פורד, אבל בקטע טוב, זה יוקרתי, וזה מאוד מאוד נראה כמו שאר המוצרים בליין הקבוע של ג'ייד, אריזה שחורה חלקה עם הכיתוב זהב, כאילו בעיניי זה מהמם, וגם פה יש מראה כאילו ענקית, כל הגודל של הדבר הזה זה המראה מבפנים, זה מהמם בעיניי. יש לזה כובד, יש את המגנט, כאילו משלמים גם על האריזה שהיא מאוד מאוד איכותית, וכאמור 65 שקלים לדבר הזה בעיניי זה מציעה, כאילו זה, אני לא יודעת אם מציעה, אבל זה הוגן. אז זה הברונזר, הוא גוון מצוין, הנה אני מחקתי את הסוואצ'ים. בעיניי הוא גוון מצוין, זה מה שעליי עכשיו, הוא חם אבל הוא לא כתום בשום צורה, וההיילייט זה מה שמשך אותי בחנות, כי זה הילייט שהוא הוא גלו, הוא לא נראה רטוב על האור, הוא לא נראה מטלי, הוא לא מנצנץ, הוא פשוט נראה כאילו אני כזה, כאילו יש עליי שמש תמידית, ואני פשוט כזה טיפה מזיעה, אבל בקטע קול, ואני כזה מתהלכת ברחובות, והשמש זורחת עליי, לא יודעת, כאילו, זה פשוט יפה, וזה לא צהוב מדי, וזה לא כהם מדי, זה כאילו, זה וואו. איפה זה היה כל חיי? זה אגב בגוון 12, כאילו המספר של זה, זה 12 שזה natural and glow, כלומר זה natural וזה glow, וזה באמת glow. שם טוב, שם טוב ג'ייד. אני שמחה לציין שיש עוד גוונים שבאמת חלקם זה סומק, אולי בכל השאר זה סומק אפילו, לא בחנתי את זה יותר מדי, ויש הילייטרים יותר כהים, שכל הכבוד, כי יש פה מגוון של גווני אור, ואני מאמינה באמת שכל אחת יכולה למצוא את ה צמד שיתאים לה, וב-60 ומשהו שקלים, כאילו זה פלטה מהממת גם לנסיעות, גם לקחת את זה איתי ולסוע, כאילו נסיעות, אמרתי את זה. זה אחלה של דבר לקחת, לשים בתיק, לשים, כאילו, הבנתם, אני אוהבת, זה יפה, זה עליי, זה מה שעליי עכשיו,
אל תתייחסו לבייס, כאילו לכיסוי עצמו, אני עם קונסילר של מילוקה, שאני לא אוהבת אותו, ועם פודרה, שאני לא אוהבת אותה, ואני חושבת שמה שהכי חמור בזה, זה שאני לא אוהבת את השילוב של שני הדברים שכזה. אתם אמורים לעבוד ביחד, לא? בכל אופן, תחכו לסרטון הזה של מילוקה. אז זהו, אלה ההתרשמויות שלי מג'ייד, אני רק אעשה איזשהו סיכום. הפלטה הזאת, הפלאש קולור פלט, מצוינת בעיניי, ב-40 שקלים, פשוט תחטפו אותה, באמת. אם אתן אוהבות צבע, או מחפשות קצת צבע, וכאילו, הצבעים האלה מדברים עליכם, והם ישלימו לכם את האוסף ברמה של, אם מתישהו תצטרכו זריקת צבע, זה יהיה פה, אז אין סיבה שלא לקנות את זה, במחיר מבצע, ולחטוף את זה לפני שזה נעלם. שאני שונאת כזה להגיד את זה ולהמליץ, לפני שזה ייעלם, אבל זו הסיטואציה של חיינו, זה מהדורה מוגבלת, מה לעשות. הפלטה הזאת, אז גם כמובן מאוד אהבתי, למקרה שזה לא היה ברור. אני חושבת שזאת פלטה הרמונית שאפשר לעשות איתה לוקים יומיומיים ולוקים מאוד דרמטיים ולעשות מגוון מספיק רחב של לוקים כדי להצדיק אותה. אם יש לכם הרבה דברים כאלה באוסף, אז לא הייתי קונה אותה. אבל אם אתן מחפשות פלטה טובה לנסיעות, עם מראה טובה, עם אריזה טובה וחזקה, ועם גוונים שפשוט הם כולם מסתדרים עם כולם בצורה מושלמת, לא משנה מה תעשו, כל שילוב שתעשו פה הוא פשוט ייראה טוב על העין. אל תחפשו הצדקה לקנות סתם. אם אתן רואות בזה צורך, אז מבחינת האיכות ומבחינת הנקודת מחיר, אני חושבת שזה סופר שווה. והדואו הזה, לצערי יש לי רק את הגוון הזה, כאילו להמליץ עליו, אבל אני כן ממליצה עליו בלב שלם, ואני ממש ממש שמחה לראות חברה כמו ג'ייד, שאולי היא הייתה קצת מיושנת, אולי היא הייתה קצת תקועה, אני לא יודעת בדיוק מה הייתה הסיטואציה, אבל היו להם כמה השקות בכמה שנים האחרונות שהן היו מאוד לא מלהיבות בעיניי, מבחינתי, אני בטוחה שיש הרבה אחרות שנהנו מהן, אבל שאני לא מצאתי את עצמי כאילו מתחברת לחברה הזאת, והם כן מחדשים, והם כן מפתחים, והם לא שינו יותר מדי, זאת אומרת, הם כאילו לא ניסו לראות לכל הכיוונים ולעשות חיקויים. לא, הם נשארו ג'ייד, והם פשוט העלו הילוך, והתחברו לטרנדים, והתחברו לצבעוניות, והם העלו את הרמה של הפורמולה שלהם, ואני כאילו קצת רוצה לנסות עוד דברים שלהם, אפילו שאין לי צורך באיפור מעכשיו ועד גיל פרישה. אז אם חברה מצליחה לגרום לי להיות כזה, להתלהב ממוצרים נוספים שהם כבר קיימים בליין, זה לא איזושהי השקה שבא לי עליה, כאילו בא לי עכשיו לפשוט על סטנד של ג'ייד, אז כנראה שהם עושים משהו טוב. בכל אופן, תודה רבה שצפיתן, אם צפיתן עד עכשיו, יש לי הרגשה שזה הולך להיות סרטון ארוך, כי אני בן אדם חופר. אז אם צפיתן עד עכשיו, תודה, אני מעריכה אתכן מאוד, ואתן מוזמנות להירשם לערוץ, ואם הסרטון של שני הלוקים עם הפלטה הזאת עלה כבר, אז אני אקשר אותו, אבל לדעתי הוא יעלה אחרי הסרטון הזה, אז אתן מוזמנות להירשם וללחוץ על הפעמון כדי לקבל התראות כל פעם שאני מעלה סרטונים. אני משתדלת לעלות מעל לפעם בשבוע, לפעמים זה פעמיים, לפעמים זה שלוש, ולפעמים זה רק פעם אחת. ככל שיהיו לי יותר עוקבות ויותר בקשות ויותר עניין, אז אני גם תהיה לי יותר מוטיבציה לעשות יותר סרטונים, אז אני מאוד מאוד מקווה שתצטרפו אליי, ותודה רבה שצפיתן, ונתראה בסרטון הבא.